נחל ים 15. יש איזה הליך משפטי שאני צריך לראות כתובת שקשור בהליך משפטי שרשום נחל ים 31. אין פה 31? כן, ואין פה נחל ים 31 בכלל. פה 34. כבר הגענו ל-34. וגם הם אמרו נחל ים 31 דירה 1. גם אין פה בכלל בניין דירות. נכון. לא רק שאין נחל ים 31, גם אין דירה 1, אין פה בניין דירות, זה הכל בתים פרטיים. אין שם כלום. אין, כן, אנחנו משם, אין. זה כבר מקודם כבר 50. ונעשה גם סרטון וידאו בטלפון. תודה לך. לא, אני עושה סרטון. אבל אני אעשה עוד אחד. אני עושה סרטון במצלמת גוף, ואני אעשה גם סרטון בטלפון. ראית נחל ים 31? לא, אין פה לא 31. זה גם לא בניין דירות בכלל. הכל וילות. אוקיי. אנחנו נראה מאיפה הם המציאו כתובת מזויפת. הכי רחוק שראיתי במספרים הכי זוגיים, האי-זוגיים, זה רק 15. ואני גם אצלם את זה, אני אחזור לשם מחדש. למרות שלקחתי נראה לי תמונה בטלפון. הנה, פה זה מספר 13. והם מספר... תגידי, יש לי שאלה, אתם בשורה הזאת מספר 15 זה הבית האחרון? יש פה עוד בית אחריכם? כי אני רואה שזה כמו עקומה כזאת. פה זה כבר אי זוגי, פה זה כבר זוגי, 32, 30. יש לך עד סוף השדרה. עד סוף השדרה? עד סוף השדרה ופה בסיבוב. אבל עד סוף השדרה זה כבר זוגיים. צריך אי זוגי. אני צריך אי זוגי של 31. אתה מכיר נחל ים 31? איזה משפחה? לא יודע, זה הליך משפטי שרשמו נחל ים 31, אבל פה זה 30 זה זוגי, ופה 15 זה היחידי שנגמר פה ברחוב, ושם זה כבר מספרים אחרים שיורדים. וגם רשום נחל ים 31 דירה אחת, אין פה בכלל בניין דירות, זה הכל בתים פרטיים. הכל בתים פרטיים. בחלק מהמסמכים הם רשמו נחל ים 30, ובחלק מהמסמכים הם רשמו נחל ים 31. בחלק מהמסמכים רשמו נחל ים 31, ובחלק מהמסמכים נחל ים 31 דירה 1. ובכלל זה הכל בתים פרטיים. זה לא נחל ים. אז בגלל זה אני באתי לצלם את הכל ולתעד את זה, כשהם משקרים. מה זה משפטי? מה הם עושים? לא, הם טענו שהם שלחו לי מסמכים והוסיפו מסמכים פרטים למסמכים מסוימים בעניין הלוואה, אבל בכלל לא קם כתובת כזאת, מאיפה הבאתם את זה? אז אני רוצה לתעד את הכל, למשפט. אין פה דירה כאלה. אין פה בכלל בניין... בתים פרטיים.